תראה, אני צריך לדבר איתך. אל תהיה עצוב שמש, אבל... אני לא עצוב, תשמע, זה לא פשוט לי מה שאני... אני צריך להתפטר. תראה, שום דבר כבר לא הולך לי יותר. האוכל שלי נעשה מסוכן לציבור, אתה קולט? לא, ססי, לא נורא, זה באמת לא נורא. זה לא אומר שאני לא אוהב אתכם. אני אוהב אתכם, אלנטי, אני אוהב גם אותך. אבל שום דבר כבר לא הולך לי יותר בחיים. אוכל עזבה אותי ואין סיכוי שהיא תחזור אליי, למה... לא משנה. שלום אימפריה. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. I'm Mr. Lonely. Wish I had someone to call on the phone. I'm a soldier, a lonely soldier, away from home, through no wish of my own. That's why I'm lonely. תרימי אתמול. I'm Mr. Lonely. I wish that I could פתחו קניון חדש באמצע העיר. go back. חבל שאני לא יכול ללכת אל האבים. עוגן? איזה עולם, איזה עולם. פסטרמה. בכיף, קח. הנה, זה מרקוס הכין. קח, הנה השקשוקה של מרקוס הכין. תיאבון. תודה. את יודעת, עוגן, יש לי יום חופשי היום. חשבתי אולי כדאי שאנחנו נלך למוזיאון. מצטערת, אני לא יכולה, אני עובדת. אבל שמעתי שיש מבצעים מדהימים בקניון, למה שלא תלך לשם? לא משנה. דווקא אני חשבתי שאת אולי אוהבת אומנות פלסטית. האמת, שמעתי שיש שם אחלה תערוכה של קריקטורות. ולא שמעת על הקניון החדש? אולי תחכה שיהיה לנו יום חופש ואז נוכל ללכת ביחד? מה זה הדבר הזה? איך אפשר לאכול את זה? מה קרה לך? כמה אפשר לפשל כבר בסנדוויץ' פסטרמה? מלחמת בוטנים! זה ממש דוחה. אוי, באמת, כמה כבר אפשר לפשל בשקשוקה? חמאת בוטנים! מישהו חייב להגיד שזה נורא! העונג כולו שלי. בבקשה. או מרקוס! או מרקוס! שמש, איך השקשוקה שלי? הסוד הוא בחמת הבוטנים. אהבת? כן, בוא נאמר את זה ככה, הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. אתה מתכוון שהכוונה שלי טובה? אני מתכוון שבגיהנום השקשוקה שלך יכולה להיות מנה עיקרית. לא יכולת להגיד ישר שזה לא מוצא חן בעיניך? לא היה לי נעים, מרקוס. אתה יודע מה? אז מעכשיו זה הטעם, ועד שלנו טבח חדש, הקליינטים יצטרכו להתרגל. באמת? אתה לא מותיר לי הרבה ברירה, מרקוסוני. בוא. פה גדול, מרקוסון. פה גדול. אווירון. אכלתי שקשוקות גרועות מאלה. באמת? אתה יכול להיות יותר ספציפי? איפה אכלת שקשוקות גרועות מאלה? איפה? בדוקטור חירייה, איפה? אתה תסלח לי רגע, אני כבר חוזר. אוי. טוב, ז'ללו. חבל שאני יום חופשי, הייתי באה איתך למוזיאון. טוב, אז ככה. אין לנו טבח בינתיים, ועד שיהיה לנו אין טעם להפעיל את המקום, אז יש לכם יום חופשי. יש! לא לך, אתה חייב לעזור לי למצוא טבח, בוא. אוי. אז יש לכם חופשי. גם לי, בא לך ללכת למוזיאון?
כן, עוגן, אני חייב אמנות, אני חייב משהו שיפתח לי את החושים, אני חייב איזה השראה פלסטית. בסדר. יש! אבל אנחנו עושים יצירה קטנטונת. בקניון אני צריכה משהו. אוקיי, אבל צ'יק צ'ק. ברור, אני יודעת בדיוק מה שאני צריכה, אני כבר ראיתי את זה. יש לכם כל המינים, כל הסוגים, הבנתי. רק רגע. שמש, איזה סוג טבח אנחנו מחפשים בדיוק? נמוך, שמן, גרוזיני, אחד שיודע את העבודה. נמוך, שמן, גרוזיני, סליחה, שמש, מספיק כבר להתאבר על סאסי, בוא נחשוב קדימה. הם שואלים מהסוכנות איזה סוג טבח אנחנו מחפשים, אז בוא נחשוב רגע ברצינות. מרקוס, זה לא בסדר, נו בחייך, אני לא יכול... לא חשוב, תשלחו מה שיש. מה? שמש, הם שואלים אם יש חשיבות לגובה הטבח. אני לא יכול לעמוד בזה יותר. שמש. רגע, מה זה קשור לגובה? מה, אתם מספקים טבחים לפי מטר רץ? תשלחו מה שיש, להתראות. שמש, רק רגע, שמש באמת. הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון. סאסי, מה אתה עושה פה? אני מובטל, אתה יודע. אתה השתגעת, אתה מובטל רק יום אחד. אין הבדל, יום, שבוע, חודש, שבועיים. בוא נלך לאימפריה. מה שאני הכי זוכר ממנו זה את היכולת שלו להפוך שקשוקה לחוויה גסטרונומית. ובסך הכל סאסי איננו יום אחד. אין הבדל, יום, שבוע, חודש. שבועיים. מה? ככה סאסי היה אומר. שמש, דיברתי עם הסוכנות. תן צא לשלום. המקום סגור כרגע. בסדר. אתה יכול ללכת. מה זאת אומרת ללכת? המקום סגור, אתה יודע, ללקוחות. נו, אז מה אני אעשה? איפה אני אשב? תבין, שמש ואני עסוקים, אז המקום כרגע סגור ללקוחות. תגיד, הביאו טבח חדש? שולחים לנו כמה טבחים, אנחנו צריכים לבחור אחד. כן, אז אני דורש מטעם ציבור הלקוחות הקבוע, בתור הלקוח הוותיק להשתתף בבחירת המחליף. תן צא לאמן. חמי, בחייאתק, תגיד לה משהו. עוגן, אולי נלך למוזיאון. עוד משהו אחד קטן וזהו. כי אני אמרה את זה כבר לפני 50 דברים ב4 דקות. עוגן, אתה אמרת את זה כבר... חמו. זמן. טוב, אז אני ואתי נלך לשבת בבית קפה ונחכה לך, טוב? טוב, אני פה שנייה מודדת משהו אחד. יש לך 30 שניות להכין לי סנדוויץ' פסטרמה. זוז! יש את זה ברוץ סירקיס? סאסי! אל תשאלו איפה מצאתי אותו. זרוק ברחוב, מגולגל בתוך נייר עיתון. וואי! מה, אתם סגורים? אמרתי לסאסי שאתם לא תסתדרו בלעדיו. אל תדאג, אין בן אדם שאין לו תחליף. שלום, אימפריית שמש. באתי לעשות מבחן לטבח. מה? יום אחד אני לא נמצא פה ואתם כבר מחפשים טבח אחר? אין לכם הקדוש ברוך הוא! שמש, זה לא יפה. כבר עבר יום אחד וכבר אתה מכניס מישהו אחר הנה? זה לא אני, זה הוא! זה לא אני, זה הקוריאנים. זה לא יפה. בא, רוץ אחריו, תרגיע אותו, נו, רוץ אחרי סאסי. מה זה דלמה משפחתית? באתי בליגה לא טוב. בוא לכן ללאכולי, נראה מה אתה שווה. אתה מוכן לקרוא לה כבר? עוד פעם, הלכתי לפני 5 דקות. אבל היא אמרה שהיא מסיימת לפני 5 דקות. טוב, אתי, לא נעים לי כל הזמן לקרוא לה. ידעתי שהיינו צריכים ללכת לקניון אחרי המוזיאון. את מתוקה, איך אפשר להגיד לה לא? כן, אם אתה לא רוצה לגור בקניון, אז כדאי שתלמד להגיד לה לא. דווקא נחמד לגור פה, יש פה הכל. ידעתי שמה שיש לאורן זה מדבק. יודעת, אתי, זו פעם ראשונה שאני פוגש בחורה שממש מכירה אותי. אוגן. ממש מבינה אותי. אוגן. רק השם שלה עושה לי צמרמורת. אתה מוכן ללכת לקרוא לה? טוב. עוד 5 דקות. אתה מפחד, זה יש קרה. סליחה! זה שולט! מה אמרת לגעת? שתוק אמרתי לך, לך לשם, אני אביא לך עיתון! זה לא פייר. אל תדאג, סאסי, יהיה בסדר. איך יהיה בסדר? לכל בן אדם יש מחליף, ולי יש אפילו 2. מה? כן, חמי החליף אותי בעוגן, ועכשיו יש אפילו איזה יפני שמחליף אותי בעבודה. פרפפרם, פרפפרם, פרפפירה פפרם. תביא לי מזלג. אני לא אוכל עם פינצטה כל מיני דברים שאני לא יודע מה הם... מה זה הזה? זה אור של סלמון עם אורז עטופים בהצה. אור של סלומון. עצה. שהצה תפריע ללוויתן כמוך, הבעיה זה האור של הסלומון. מה הבעיה?
מה הבעיה? אני פעם הכרתי סלמון אחד בבאר שבע, לפי מה שאני זוכר, היה לו פסוריאזיס. מה זה, היה לו קסקסים על כל הדג. תגיד לי, מה זה? בננה מטוגנת. זה לא טעים לי. טוב, אם ככה, שמש, לך תודיע לו שאנחנו לא צריכים אותו. אני? מה פתאום? אני לא מודיע כלום, אני מפחד ממנו, לך תגיד לו אתה. אני? כן? מה אני אגיד לו? תגיד לו שזה לא אתה, שזה הקוריאנים. נו, הוא יבין את זה משם. אוקיי. אתה יודע, שמש, אני חושב שהיפנים לא כל כך אוהבים את הקוריאנים. אני יודע, אני חושב שאם נהיה בשקט נוכל לשמוע את הוום של החרב. טנדה, חכה. הוא נורא רגיש. נו, איפה היא? היא בדרך, עוד 5 דקות. אין לה בושה לבחורה הזאת. אל תגזימי. אני מכירה את זה, היא נכנסה לטרנס של קניות, אתה לא מבין? היא כבר שכחה שאנחנו קיימים. מה זאת אומרת שכחה? כשפגשת אותה, לקח לה כמה שניות לזהות אותך? כן. בבקשה. אני אומרת לך, צריך להוציא אותה דחוף מהקניון. טוב, אני הולך לקרוא לה. עוד 5 דקות. Et voilà, foie gras avec rosemarine et sbetiboule. זה דוגמית? Non, mon Dieu, c'est le plat. איזה פלא? C'est un mana. הלו, בובה. הלו, מותק. יש לכם את זה במידה אחת יותר גדולה? היי, אוגן. יותר. מה, אני ולטי מחכים לך עוד 5 דקות. בוורוד, אני רוצה את זה בוורוד. תכף המוזיאון נסגר. טוב, אני אחכה. שם. זללו. חמי. אני מצטער, אנחנו לא רואים דברים בגובה העיניים. ברור? תשמע בחור, תיזהר עם הראש שם על המשקוף של ה... הכי אהבתי שהייתה קוראת לי שסי. שסי הייתה קוראת לי. אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. שסי הייתה אומרת לי, אתה הכי בעולם. אחי מה? לא יודע, הכי משהו, אבל זה לא מספיק טוב. תשמע, אם לא הייתה עוגן אז מה היית עושה? הייתי הולך לקניון. אז בוא. תצלה, help. אתי, יש בעיה. מה הבעיה? היא הפסיקה את הקשר, היא הפכה למכונת קניות. אומייגוד, אני מכירה את זה. אתה לא מבין, חייבים להוציא אותה מהקניון. טוב, אני אלך לדבר איתה, אני חושב שהיא בחנות ההיא. אוקיי. אפשר עוד 5 דקות? לא! אתי, היי. היי בר. מה את עושה פה? האמת, אני כבר שעות בדרך למוזיאון. מה קרה לו? הוא עצוב בגלל עוגן. עוגן, האמת, גם פה יש מקרה עוגן. עוגן. זה בסדר, הוא ככה כל היום. עוגן נתקפה בקדחת קניות, אני לא יודעת מה לעשות. תגיד, אתה זוכר איך היא יצאה מזה בפעם הקודמת? סלט החצילים במיונז של סאסי. וואלה, ביס אחד וזה עובר. חייבים למצוא את עוגן. עוגן. ככה עושים עוגת גבינה, חסר לי פה משהו. תעביר לי את החרדל דיז'ון. נראה. טוב. לא, זה לא זה. לא. זה אולי טעים, אבל זה לא כמו שסאסי היה עושה, אין מה לעשות. אתם זוכרים את הסלט חצילים שלו? יואו, סלט חצילים של סאסי. עד היום לא החלטתי מה יותר טעים, הסלט חצילים בטחינה או סלט חצילים במיונז. סלט חצילים במיונז, אלוהים. פיס אחד קטן וזה מוציא לך את כל השטויות מהראש. עדיין חסר פה. אני לא יודע. תעביר לי את הטבסקו. שום דבר, אבל שום דבר לא דומה לשקשוקה האלוהית של סאסי. אני יודע. חמאת בוטנים. הנה. איך זה לעומת
זה לעומת זה לעומת זה? אני אקח את כל ה-14. אורגן, תעצרי שנייה, די, וראיתי מחכה בחוץ. המוזיאון תכף נסגר, די, כבר אי אפשר יותר. מי אתה? דני, חשבתי שאני החבר שלך. איך זה יכול להיות? החבר שלי בחיים לא היה מפריע לי לעשות קניות. מה? אבל מה קרה לך? מה זה? מה, אני לא... זהו, אתה לא החבר שלי יותר. אבל... ביי. ביי. זהו. מה זהו? זה כל הטבחים שיש. אז מה עושים, מרקוס? מגיע הזמן לבחור. רגע, זה או הם או אתה. בדיוק. אבל תזכיר לי בין הטבחים? היה גבוה. היה. מה עם הרזה? לא. מה עם הצרפתי? לא. זה עם הטבלול בעין? לא. זה שעשה מרק פטריות עם הרגל? אוי ואבוי, לא. זה עם הגרדת בראש? לא. אז בואו נלך מהסוף להתחלה עוד פעם. את מי הכי אהבתם? את סאסי. אחריו. את זה שרצה לאכול אותך. האפריקנו מטומבה. כן. לא. למה לא? זה לא אני, זה הקוריאנים. אורגן? מי את? עוגן, אחשי, מי פה? אורגן! אתה מוכר לי. אתה מוכר פה? אורגן, זה אני סאסי! איפה המוכרת? חייבים לקחת אותה מיד לאימפריה. יש לי רעיון. אורגן, אני רוצה לעניין אותך בשמלה ורודה עם צווארון סגול, בדיוק כמו של מרלין מונרו. בדיוק מה שחיפשתי. בואי אחריי. אני באה. הנה זה בא. הנה זה בא. בואי. רגע, אתה רוצה להגיד לי שגם בשקשוקה גורמה לא שמים חמת בוטנים וגם לא בסנדוויץ' פסטרמה. באמת. אני צריך לבדוק את זה אצל רות סירקיס. תגיד, שמעת שהשפזו את רות סירקיס בגלל קלקול קיבה? בטח, מי אוכל את עמוד 117? בואי, הנה הגענו, זה מיד מגיע, בואי, שבי כאן. אני לא רוצה! היי! ששון ושמחה, איפה היית? שמש, זה מקרה חירום, ססי חייב להשתמש במטבח. בטח, ססי, מה אתה צריך? אני חייב להכין סלט חצילים במיונז דחוף! קדימה! Give me 5! תן. מה אפשר לקנות כאן? כלום כרגע, אנחנו סגורים. אבל אני צריכה לקנות משהו. אין לנו כלום למכור. מה? יש לנו, אנחנו מוכרים פה המון דברים. השמלה שלך מיד מגיעה. אני יכולה למדוד משהו בינתיים? בטח. את יכולה בינתיים למדוד את הכיסא. זה מהקולקציה החדשה שלנו. ססי, אני יודע שאתה באמצע מצב חירום, אבל אם אכפת לך על הדרך להכין איזה שקשוקה זריזה... אין בעיה. אבל ססי, ססי, אני יודע שאתה במצב חירום, אבל אתה יכול להכין לי סנדוויץ' פסטרמה? אתה לא מאמין איזה מצב חירום זה. אין בעיה. וססי. ססי, אכפת לך להכין לי איזה כוס פטל כמו שאני אוהב? זה מצב חירום. לא, אני סתם צמא. אין בעיה. נו, כמה זמן לוקח לסס הזה להכין סלט חצילים במיונז? מה יש לך, מרקוס? הוא כולה 3 דקות במטבח. אין אף בן אדם שתוך 3 דקות יכול לעשות הכל. בר, הנה פטל בדיוק כמו שאתה אוהב. שמש, שקשוקה כמו שביקשת. גדול. טנצל, פסטרמה בסנדוויץ', תפוס! ולקליינטית האהובה? סלט חצילים במיונז. אני מקווה שזה יעבוד, בוא נתפלל. אורגן חמודה. השמלה הגיעה? מה זה? הסלט הכי טעים בעולם. בבקשה. זה כל כך טעים. איפה אני? למה לא הלכנו לקניון? עוגן, כמה זה? מספריים. יש, סלט. טוב, אז אני אחזור לי לספסל שלי. שם. הכל מתחיל לחזור אליי עכשיו, אתם יודעים? אני נפרדתי מחמי היום. מה? אני הרגשתי כלואה. אני צריכה מישהו יותר פשוט. מישהו כמו... ססי, שמש תעצור אותו! ססי, בוא מהר! זה הצ'אנס שלך, ססי! תעבוד כבר! שסי, תודה. על מה? שהצלת אותי. זה לא אני, זה הסלט חצילים במיונז שאם את אוכלת אותו ואת שמה... שסי, אתה יודע? אתה הכי בעולם. עוגן,
אני מה הכי בעולם? אח שלי! בעולם, אתה אח שלי. בעולם. סליחה שאני מפריע לרגע הכי רומנטי שלכם. מרקוס, אפשר? בבקשה, יש לי ברירה. יופי, זה לא אתה, זה הקוריאנים. ססי, התואיל בטובך להיות הטבח הכי ראשי באימפריה? כן! יש! Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. I'm Mr. Lonely. Wish I had someone to call on the phone. Now I'm a soldier, a lonely soldier, away from home, through no wish of my own. That's why I'm lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. ססי, 3 פעמים שקשוקה לשולחן 3. מה, נשמה שלי, מה קרה? הרי פתרנו את כל הבעיות. אתה ועוגן חזרתם להיות ביחד במגבלות האינטליגנציה שלכם, חזרת לעבוד, חזרת לבשל, למה אתה בוכה? הבצל. 3 פעמים שקשוקה לשולחן 3. הבצל. הבצל.